אבל כן, יש לי איזושהי פסקה שמאוד חשוב לי... שנייה, אני אתפשט. ציינתי שזו החולצה מפטריק? האיש החזק בגרמניה? אוקיי. אני כמעט הגעתי למסקנה שאבן הנגף ביותר העומדת מול הקושי במהלכו לקראת חופש איננה הגזענים או הקוקלוקס קלן, אלא האדם הלבן המתון שמאמין בסדר יותר מאשר בצדק, המעדיף שלום שלילי שמהותו הוא היעדר של מתיחות על שלום חיובי שבו שורר הצדק. אדם שאומר תדיר, אני מסכים איתך על המטרה שאתה רוצה להשיג, אך אני לא מסכים עם דרכך הישירה. אדם שבהתנשאות מאמין כי הוא יכול לקבוע את לוח הזמנים לחירותו של אדם אחר. אדם שחי בתפיסת זמן מהאגדות ומייעץ לקושי להמתין לעונה נוחה יותר. אני חושבת שזה יותר מהכל, מכל הדברים שאני קוראת, ואני קוראת באמת המון, מייצג את מה שאני חושבת לגבי המאבק. הבעיה של בעלי החיים הגדולה ביותר היא שהם לא בני אדם, הם אפילו לא קושים, ואני בכוונה משתמשת במילה הזו. הבעיה הגדולה ביותר שלהם זה ש-95% מהאנושות לוקחת חלק בטבח שלהם, וראינו פה היום כל מיני פתרונות וכל מיני הצעות שארגונים ועמותות עושים, אבל באמת מה שהכי חשוב יותר מהכל זה להבין שכל אחד מאיתנו הוא כוח. ואנשים אומרים, זה נורא מצחיק, אבל לפעמים אנשים אומרים לי, טוב, לך קל, כי את כבר בחרת את הדרך שלך. אני עד לפני 5 שנים הייתי כמו כל קרניסט מהרחוב, שהייתי בטוחה שאני מאוד מאוד אוהבת בעלי חיים, כי התנדבתי בכלבייה. וגידלתי את הבנות שלי כך, עד היום שהבנתי שביד אחת אני מלטפת כלבים וחתולים, ביד השנייה אני טובחת בכל השאר, ומהרגע הראשון שהפכתי להיות טבעונית, הפכתי להיות אקטיביסטית. ומה שכתוב לנו על החולצות של הקונגרס, אם לא אתה מי, ואם לא עכשיו מתי, זה בעצם הפך להיות המוטו שלי בחיים. להיות זוכת האח הגדול, טוב זה כי סימסתם, אבל בלי שום קשר, להיות זוכת האח הגדול, ממקימי החזית, להיות מרצה בקירות שקופים, לתעד וכולי, זה כי אני החלטתי להזיז את התחת, ווואלה, הוא לא קטן. זאת אומרת שהיה צריך פה תזוזה רצינית, והחלטתי שאני עושה את זה. עכשיו, מה שאפשר להבין מתוך הסיפור הזה, זה בעצם שכולנו כוח, וכולנו יכולים לעשות כל אחד בדרכו שלו. יש אנשים שהם יותר ביישנים, אבל אני חייבת להגיד לכם דבר אחד. אם אני מסתכלת על החזית לשחרור בעלי חיים, מה שהיה בקונגרס לפני שנה ומה שקרה היום, קרה פה משהו מטורף. כמות הפעילים בכל הארץ באמת גדלה והתעצמה, ואנחנו בעצם פועלים בכל מיני מישורים, כשהמישורים שלנו בעיקרון הם 2. אנחנו מעולים בהסברה וזו האמת, אנחנו עושים הסברה בכל מקום, אם זה מחאות שקטות, אם אלה מחאות צועקות, ואם אלה דוכני הסברה וכל הדברים האלה פחות דוכנים. אבל אנחנו גם טובים בלהציק לתעשיינים, וכמו שהם עוקבים אחרי הפרופיל שלי, אנחנו עוקבים אחרי כל הדברים שלהם. ואנחנו יודעים המון חומר. צריך ללמוד המון וצריך לדעת המון. הכי חשוב זה לא לפחד, ולמה אני נותנת לדוגמה את החזית? כי אנשים שהם ביישנים, שבחיים שלהם באמת, הם לא מתווכחים אפילו בבית, מחזיקים היום במגפונים ועושים הסברה ברחוב ומדברים לאנשים, ואתם חייבים להבין שכל אחד מאיתנו כוח. ואם אתם לא יודעים לבד, יש למי להצטרף. תמיד יש למי להצטרף. אני חייבת להגיד באופן כללי שבשנה האחרונה קרו דברים נפלאים, וישראל הפכה להיות מעצמת טבעונות בזכות כולנו, אבל הדבר הזה רחוק מלסיים את שואת בעלי החיים. התמונות האלה שרצות כל הזמן למעלה, אלה תמונות שאני צילמתי בשנים האחרונות. אפילו לא בחרתי את החזקות ביותר, סתם בדרך אמרתי אני אקח כמה, ואני חייבת שגם טבעונים שיש להם נטייה לא לרצות לראות את התמונות הקשות, לפעמים אני חושבת שאנחנו יותר מכולם צריכים לראות את המציאות הזו בעיניים. מקודם עמדה שיר על הבמה מבשר מתורבת, והסבירה כמה המצב נואש וחמור, ובמקום להיות עסוקים בנו, בתוכנו, בעצמנו, אנחנו חייבים להיות כל הזמן עם הפנים לקרניסטים, והדרך היחידה לעשות את זה היא להיפגש איתם, היא להיות איתם בקשר,
ואני לא מדברת עכשיו על ארוחות, לא מדברת על נישואים, אני מדברת על זה שאנחנו לא יכולים להיות בבועה שלנו. הבועה שלנו נוחה וכיפית, אבל היא בסך הכל בועה, ואנחנו חייבים להתעורר ממנה. כל אחד מאיתנו יכול לעשות, ואתם יכולים להמציא מחדש. אתם לא צריכים לחכות לאישור של אף אחד. אני לא חיכיתי לאישור של אף אחד. ואתם לא חייבים להצטרף, ואתם לא חייבים לעשות שום דבר. תמציאו, פשוט תמציאו. הסכנה הכי גדולה שאני רואה היום, במיוחד אחרי האח הגדול, ואני בן אדם מאוד כן וחשוב להגיד את זה, זה אסור לנו להפוך להיות החדשות של אתמול. ואי אפשר להסתכל עליי ולשאול אותי מה הדבר הגדול הבא. תסתכלו על עצמכם ותשאלו מה הדבר הגדול הבא. אסא קיסר, סתם. תסתכלו לבעלי החיים בעיניים, תיכנסו למשקים. אתם כטבעונים, כמה שזה קשה. תהיו שם ותבטיחו להם שאתם הולכים לעשות כל מה שאפשר בשביל שהם יפסיקו לסבול. תודה. אמן. מה שאני אקח מזה זה באמת לצאת מאזור הנוחיות של... כי זה מאוד נוח להיות בקרב טבעונים. תודה רבה, אמרי. כולנו מכירים את הציטוט של ויקטור הוגו שאומר שאין דבר חזק יותר מרעיון שהגיע זמנו. ולא ספק בשנים האחרונות, הרעיון של הטבעונות, מה שקורה פה, הופך בעצם למציאות מיום ליום. ב-2012 היו 60,000 טבעונים בישראל, ב-2013 כבר 150,000. עד סוף 2014 הגענו ל-4% מהאוכלוסייה, 300,000 טבעונים. היום אין כמעט אף רשת בארץ בתפריט טבעוני, אין כמעט שבוע שאין מיצג או הפגנה או אייטם גדול בחדשות. אפילו הזוכה של האח הגדול, התוכנית הכי נצפית בישראל, גם היא טבעונית אקטיביסטית. ישראל הפכה תוך כמה שנים בודדות מסתם מדינה רגילה למדינה הכי טבעונית בעולם. יחד עם זאת, אני באופן אישי מרגיש שבדרך שבה אנחנו פועלים, בדרך שבה התנועה זורמת, לעולם לא נגיע ליום שבו תיפסק שואת בעלי החיים. למה אתם שואלים? בתכלס, אנחנו פשוט לא מספיק פעילים. לפחות לא מבחינה אפקטיבית. אתם יודעים מי עוד חושב ככה? זה לא רק אני, זה גם אתם. בסקר ששאלנו אתכם, בהזמנה של הכרטיסים, לגבי הפעילות שלכם, 80% מכם אמרתם שאתם או שאתם לא פעילים מספיק, או שאתם לא פעילים בכלל. עכשיו, אני יודע שהדברים שאני אומר ואני הולך להגיד, לא יהפכו אותי לבן אדם הכי פופולרי כאן באולם. הדבר שהיה לי הכי קל לעשות זה לעמוד פה לבמה ולדבר על כמה שאנחנו נפלאים, וכמה שזה עניין של זמן עד שהמהפכה תגיע, ועד אחרון הכלובים, וכולם היו מבסוטים, והיו יוצאים החוצה לאכול המבורגרים. אבל זה לא המציאות. המציאות היא שבמדינה הכי טבעונית בעולם, שהגענו ל-4% מהאוכלוסייה, עדיין יש 96% שהם לא טבעונים. עדיין יש 330 מיליון בעלי חיים שנשחטים כל שנה, 15,000 אפרוחים שנגרסים, עגלים שמופרדים מאימותיהם, ופרות שנשחטות. אתם בטוח מכירים את זה לא פחות מכל אחד אחר. זה לא יודע מה איתכם, אבל לי באופן אישי נמאס מלשמוע טבעונים שאומרים שהם פעילים, אבל בדרך שלהם. או טבעונים שלא רוצים להוציא את הטבעונות מחוץ לבית שלהם. או טבעונים שלא נעים להם לדבר עם אנשים אחרים, כביכול להטיף, לגבי מוסר ואורח החיים שלהם. אני באמת חייב לשאול אתכם שאלה. מה אתם חושבים שיקרה? מה אתם חושבים שיקרה? אחיות בטוח לא יכולות לעזור עצמן. אתם חושבים שיום אחד הבעלי תאגידים יקומו ויגידו, וואלה, מה עשינו לפורות האלה? זה לא בסדר. בואו נעזוב את הכל, נעזוב תאגידים שמגלגלים מיליארדים, וניתן לחיות להיות באחו. זה בחיים לא יקרה. או פוליטיקאים, שהם בעצמם אוכלים בשר. אתם חושבים שיום אחד הם יתחילו לחוקק חוקים בשביל 4% מהאוכלוסייה, שיכפו על 96% מהאוכלוסייה, להיות טבעונים, לא לאכול בשר? גם זה בחיים לא יקרה. היחידים שיכולים לעזור לבעלי חיים זה אנחנו. כשאני אומר אנחנו, מתכוון אליי, מתכוון אלייך ואליך ולכולנו. הלוואי שהיה פתרון אחר, אם יש למישהו איזשהו פתרון קסם, אני אשמח לשמוע. ואני לא מצאתי אחד כזה. הרבה פעמים אנחנו שואלים, אוהבים משאול, קרניסטים, אוכלי בשר, תגידו, מה אתם הייתם עושים? הייתם יושבים בשולחן ופתאום מגישים כלבים וחתולים?
לא הייתם מזדעזעים מזה? לא הייתם עושים הכל בשביל לעצור את זה? עכשיו אני עומד פה ושואל אתכם, מחר אתם פותחים את העיתון ושומעים למסעדה שמגישה כלבים וחתולים. האם אתם לא הייתם עושים הכל בשביל לעצור את זה? עוד מה שאנחנו חווים לשאול קרניסטים, זה מה אתם הייתם עושים אם הייתם רואים את השחיטה ממש נגד עיניכם? האם לא אתם מזדעזעים? האם לא הייתם עושים כל מה שאתם יכולים לעצור את זה? ואני עוד פעם שואל אתכם, אם מחר יעבירו את בתי המטבחיים, את דיזינגוף סנטר, מתוך המסעות עצמם, האם אתם לא הייתם עושים כל דבר שאתם יכולים לעצור את זה? אחת מהתשובות שאנחנו שומעים, שמאוד מאוד מתסכלות אותנו, מהקרניסטים, אלה שדווקא מבינים עניין ודווקא די בעד כל הקטע, שפשוט אין להם זמן. זה קשה, זה מסורבל, אין להם זמן לדברים האלה. ואני רוצה לשאול אתכם, ממתי לוז לחוץ או חוסר זמן נהיה תירוץ לא לעזור לבעלי חיים, לא להציל אותם? תמיד חשבתי שהבעיה העיקרית של התנועה זה פשוט שאין לנו מספיק זמן. ואם אלוהים היה בורא טבעונים שיכולים לחיות 26 שעות ביום במקום 24, אז הכל היה נפטר. אבל עם הזמן הבנתי שזה לא באמת הסיבה שאין לנו מספיק זמן. כי כשיש פתאום איזשהו שרשור פלצת בקבוצת טבעונים עם השמצות ורכילות, אז יש לנו זמן. וכשיש דיון באחת מאלפי קבוצות בפייסבוק על איזה גבינה טבעונית יותר, טעימה יותר, של דומינוז או של החתול הירוק, אז לכולנו יש המון המון זמן. וכשיוצא הגילוי המרעיש של המאה ה-21, שאפשר להכין מרנג, בעצם זה שכולכם צוחקים ויודעים על מה אני מדבר, רק מוכיח את הנקודה שלי. אז פתאום לכולם יש זמן, ועוד איך יש לכם זמן. עוד משהו שמאוד מטריד אותי, זה שלאחרונה אני מרגיש שיש הרבה אקטיביסטים שהם פעילי אור הזרקורים. פעילים כאלה שאיכשהו תמיד הפעילות שלהם מסתיימת בתמונת פרופיל חדשה שבה הם מחזיקים מגפון ביד. פעילות שמצטלמת טוב, פעילות שמקבלת המון תמונות, לייקים, פידבקים חיוביים, ויש משהו מאוד מאוד חשוב שאתם צריכים להבין. פעילות היא כל פעילות. וגם הפעיל שיושב בבית, שאף אחד לא רואה אותו, ולא מקבל, לא מקבל פידבקים או תהילה בפייסבוק, ועושה שיחות טלפון מבן אדם לבן אדם לבן אדם, עושה עבודה מאוד סיזיפית, גם הוא פעיל וגם הוא מאוד חשוב. אני אתן לכם דוגמה בשביל שאני יכול להסביר מה אני מתכוון. לפני שנה למשל, הייתה לנו הרצאה שהעברנו בכתיבת ביניים והייתה סופר מוצלחת. אחרי ההרצאה רצינו להרחיב את מערך ההרצאות שלנו במוסדות החינוך ופנינו אליכם, ביקשנו באמת שתתנדבו ותעזרו. ולשמחתנו קיבלנו מעל 100 פניות מאנשים שרצו לעזור ולתמוך ולקחת חלק בפרויקט החשוב הזה. כשהסברנו לכם שבנוסף להרצאות שצריך להעביר, צריך שיהיה גם מישהו שישב לבד בבית שלו, בחדר שלו, ועשה טלפון אחר טלפון אחר טלפון לאנשים בשביל לתאם את ההרצאות. מה שמעניין היה זה שלכולם היה זמן לעמוד על הבמה באור הזרקורים, להיות גרי רובסקי הבא, אבל לאף אחד לא היה זמן לשבת לבד בחדר שעה אחר שעה ולעשות טלפונים האלה בשביל שיהיה אותו גרי רובסקי שיעמוד על הבמה עם אור הזרקורים. אנחנו צריכים אותם אנשים שגם עשו דברים היותר מלוכלכים, היותר אפורים, היותר שחורים, שלא מקבלים את כל הכותרות, בשביל שנוכל להעמיד אנשים על הבמה ולהפוך את הגר אירופסקים הבאים. אני באמת לא מבקש מאף אחד מכם לעזוב את העבודה שלכם, אני לא מבקש מאף אחד לעזוב את האישה, את המשפחה, את הלימודים. אני כן חושב שיש עוד המון המון דברים שאנחנו כן יכולים לעשות ביום יום. דברים מאוד מאוד פשוטים. אם זה ללכת עם חולצה של זבח עליכם, או עושים במפר סטיקר על הרכב, אם זה לארגן ארוחה לאנשים שאתם מכירים, ארוחה טבעונית, ולהראות להם את כל הדברים הטובים והנפלאים שאפשר לעשות, אפשר להכין. אם זה לארגן הקרנה של סרטון שעניין אותם. או אם זה אפילו להסתכל מסביב, למצוא שניים, שלושה אנשים שאתם יודעים שמתעניינים בטבעונות, שזה מעניין אותם, ולחשוב איך אני גורם לאחד מהם להיות טבעוני עד סוף השנה. אם 300,000 טבעונים יגרמו רק לבן אדם אחד, כל אחד מהם להיות טבעוני, השנה הבאה יהיה עם 600,000 טבעונים. אני אומנם אמרתי ש300,000 טבעונים זה רק 4% מהאוכלוסייה, אבל 300,000 טבעונים זה המון כוח. 300,000 טבעונים זה 6-8 מנדטים בכנסת. 300,000 טבעונים יכולים לגייס 30 מיליון שקל בשנה, אם כל אחד מאיתנו יתרום רק 8 שקלים בחודש.
ו-300,000 טבעונים יכולים לגרום ל-300,000 אנשים לעבור לטבעונות, אם כל אחד מאיתנו יתאבן רק בן אדם אחד בשנה. אני יודע שאתם עמוסים, אני יודע שלא קל. במיוחד לגור בישראל זה ממש ממש לא קל, יש אין סוף דברים, יש את העבודה ויש את החשבונות ויש את המשכנתא ויש את הארנונה ואלוהים יודע מה. וגם לי הרבה פעמים לא קל. אתה מרגיש שאתה תובע, שאין לך זמן, אתה לא יודע איך לצאת מזה, אתם יודעים מה אני עושה? בסוף היום נכנס לפייסבוק, מתחיל לגלול ולגלול על פיד, עד שאני מוצא את הסרטון הכי עצוב שאני יכול לראות. אני צופה בו, לפעמים אפילו פעמיים. אני מסתכל עליהם, איך רוצחים אותם, איך פושטים את האור שלהם בעודם בחיים, איך אונסים אותם, איך גורסים אותם, איך מענים אותם, ואז אני מבין שהבעיות שלי, שקיבלתי דוח באותו היום, שרבתי מישהו בדואר, או שלא הגשתי את העבודה שלי בזמן, זה כלום, לעומת מה שהם עוברים. ואז אני מבין עוד דבר, אני מבין שאנחנו קו ההגנה האחרון של בעלי החיים. שאם אנחנו לא נעשה שום דבר, אף אחד לא יעשה. ויגן פרני לבד לא יעשו את המהפכה, וגם לא אנונימוס, לא תלה, לא החזית, לא 269 ולא ילף. אתם היחידים שיכולים לעשות את המהפכה הזאת. אני מבקש מכם, בעלי החיים מבקשים מכם, שכל אחד יושב טוב ויחשוב מה הוא כן יכול לעשות. איך אנחנו מגיעים למצב ששנה הבאה שאנחנו יושבים פה, יש רק 20% שעונים על השאלה הראשונית שאתם לא מספיק פעילים, במקום 80%. איך אתם מפסיקים את התירוצים, את האין לי זמן, את האגו, איך אתם פועלים? תודה. אנדי, תודים על המהפכה. נסיים בבקשה. קודם כל, תודה רבה לכולם על הזכות שניתנה לי להיות כאן היום ולדבר בפני אנשים צדיקים שמקדישים את החיים שלהם לשחרור של בעלי חיים ולעשות משפט, צדקה וחסד. לפני יותר מ-25 שנה הגעתי הביתה, הייתי ילד קטן, נער קטן, באתי לאבא שלי, אמרתי לו, אבא, אבא, אתה לא מבין מה ראיתי. אבא שלי מתפלא, מסתכל, אומר לי, מה ראית? אמרתי לו, יש עוד מישהו שחושב כמוך. ראיתי, היה כתוב, הלכתי והיה כתוב על המדרכה, בשר זה רצח. ואבא שלי תופס את הראש ואומר לי, מה אתה אומר? ואין דרך להשיג את המישהו הזה, כי זה היה רק ספרי. הזיכרון של הילדות שלי, זה שאני ילד כזה קטן, נותן יד לאבא שלי שהולכים לבית כנסת, ותמיד אחרי התפילה היו מתגודדים מסביבו הרבה מאוד אנשים, והם מנסים לעשות איזשהו חוכה ויתלולה, זה נקרא, לצחוק, בגלל שידעו שהדעות שלו שהוא לא אוכל בעלי חיים. ואני זוכר בתור ילד, רק הייתי מושך אותו, בוא כבר הביתה לעשות קידוש, אמא מחכה, בוא כבר הביתה. והיום אני עומד פה ומדבר, אז לא אכלתי שלא להזכיר את זה. אני רוצה לומר כמה מילים בעניין של ההפצה של המגזר הדתי. אז ככה, הפצה במגזר הדתי יכולה להיות הדבר הכי קל שאפשר לעשות, באמת הכי קל, ומאידך יכולה להיות, זה יכול להיות דבר בלתי אפשרי. ושאני אומר הכי קל, למה אני מתכוון? שלא במגזר הדתי, שבן אדם ניגש למישהו לדבר איתו, הוא צריך לגזול מזמנו, צריך לבקש ממנו. אז קודם כל, העמדת פתיחה של האדם הדתי, זה יש לו מצווה עכשיו להוכיח. הוכיח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. זאת מצווה. אז אני בכלל לא שואל אותו, יש לך זמן, אין לך זמן, אני מקיים את המצווה שלי מהתורה. והוא בתור אדם דתי, הוא בכלל לא יכול להגיד לי לא, כי הוא חייב לשתף איתי פעולה שאני בא להסביר לו את הדבר. אז כבר העמדת פתיחה שלי בתור אדם דתי, בנקודה של ההפצה היא קלה. עכשיו, לא צריך להשתמש לא בהיגיון, לא לנסות להתחרות על השכל, לא במוסר, לא לדבר ללב, כל זה לא שייך בהפצה במגזר דתי. כי התורה היא חוקים ומשפטים. אתה יודע משפטים, תעשה. אתה לא יודע משפטים, תשב בבית. אין פה שייכות לדבר ממקום של מוסר, ואין פה שייכות לדבר ממקום של היגיון. גם לא של רציונל. רציונל היחיד הוא רציונל לפי החוקים והמשפטים. אם אתה עורך דין טוב, תעשה את זה. זה הדבר הקל שאמרתי שהוא בקלי קלות, שאפשר לעשות אותו, תהפצה במגזר הדתי. אני רוצה לנגוע בנקודה שקוראים לה במילה אחת סתם. סתם זה ראשי תיבות, סתם מכתב מהם, ספרי תורה, תפילין ומזוזות. אוקיי? סליחה.
אני מבקש מכולם, אנחנו עמלנו בשביל להוציא הרצאה לרשת לציבור הדתי. אני מבקש מכולם את הנושא של ספרי התורה, התפילין והמזוזות, לא להכניס באקטיביזם, לא להכניס בהפצה, לא להכניס בשאלות מהמקום הזה. תצא על זה הרצאה מסודרת כמו שצריך. כי אדם שלא יודע איך לעשות את הדבר, הוא פשוט מקלקל. אז אם יש אש לאדם פנימית, שיחשוב עם עצמו. למה הוא רוצה לפרוק את האש הזאת? בשביל להוציא, רק בשביל פורקן של האש? האם הוא יועיל בדבריו? אז בגלל זה בנקודה הזאת אני באמת מבקש ש... להשאיר את העניין של ספרי תורה, תפילין ומזוזות כטאבו בצד, לעת עתה, עד שתצא על זה הרצאה מסודרת. עוד דבר קטן שרציתי לבקש ממכם, לא חייבים, כן? אני רק מבקש. אני רואה שיש פה הרבה אנשים, עלתה הרצאה ברשת לפני יומיים בערך, אני קיבלתי כבר פניות מאנשים דתיים, חלקם שלמדו איתי בישיבה, חלקם שלא מכירים אותי באופן אישי, שכבר כתבו לי בפרטי, כאילו שלשום, הם קנו בשר לשבת והם כבר זרקו אותו. שהשפעה הזאת השפיעה עליהם. למה אני מספר את זה? כי אני מבין שעיקר המאמץ כרגע, אולי לרוב הציבור, בשביל לעזור בהפצה הזאת, מאחר ולא כולם יודעים את החומר, זה פשוט לשתף את ההרצאה. אני רואה, למשל, הסתכלתי, ראיתי משהו כמו 300 שיתופים שהסתכלתי. אני רואה, אני אומר לעצמי, כמה יש פה? יש פה כמה מאות. נגיד שיש פה 300, אם כל אחד ישתף 10 פעמים, זה 3,000, וזה לוקח בדיוק שנייה לעשות את זה. אז אם יש פה 700 אנשים, וכל אחד משתף 10 פעמים, כמה זה 7 כפול 7? לא, אני אומר את זה באמת, סליחה שיוצא לי להצחיק או משהו, אבל אני מתכוון באמת בתמימות, כי מושקע פה מאמץ על בשביל שזה יגיע לכמה שיותר אנשים שיראו את זה, ואנחנו רואים פירות שאנשים שראו את זה כבר, מעכשיו לעכשיו. למה הם קיבלו את ההחלטה במקום? בגלל שהוא הבין שפתאום זה אסור לו. אז איך הוא יכניס שבת עם אותו מוצר שהוא קנה? אז זה הבקשה שרציתי לבקש, באמת אם אפשר לעשות כמה שיותר שיתופים על ההרצאה שיגיע לכמה שיותר אנשים. יש כאן קטע שרציתי רק להקריא אותו, מה שנקרא תחת דברי השראה, לנסות להגיד כמה מילים של השראה ברשותכם. זה סיכום דבריי שאני חושב שככה אני יכול לסכם את ההבנה שלי כרגע בנושא של ההפצה הדתית ובכלל התנועה הטבעונית, הטבעונות בארץ. אנחנו נמצאים בשלבים קריטיים לקראת מהפכה טבעונית בישראל. בעיניים שלי אתם זוכרים, אני סיפרתי לכם סיפור מלפני 25 שנה. אז יכול להיות שאני רואה את הדברים האלה טיפה שונה. תוכלו להבין למה אני מתכוון. בימים האלו נוצר כלי חדש, ואני מתכוון על הסרט, ההרצאה, כלי חדש לרשותנו במאבק לשחרור בעלי החיים. הרצאה שעלתה לרשת לפני כ-40 שעות היא כלי חזק ביותר ובעל השפעה. הברז העיקרי של המזון מן החי נמצא בעולם הדתי. ברגע שהברז הזה נסגר, אין עוד הרבה ברזים נוספים. ברגע שהעולם הדתי ייכנס למהפכה, כל מדינת ישראל נכנסת למהפכה טבעונית כוללת. ולכן אנו צריכים להבין ולהתמקד במקום שלא התמקדנו בו כלל עד היום. אנו צריכים להיות במקומות בהם המאבק הוא הקשה ביותר, ושם נמצא המפתח העיקרי למהפכה. שם עלינו ללחוץ בכל העוצמה. ללחוץ בכל העוצמה, התכוונתי השיתופים, כן? של הרצאה. טוב, סליחה. אני רוצה ברשותכם להגיד רק משהו אישי, תודה רבה. תודה רבה אחרונה לאדם שבלעדיו אפילו לא גרגיר מהנקודה של ההפצה הדתית, מה שאנחנו עושים, ההרצאה ומה שסיפרתי, אפילו גרגיר לא היה קורה. צבי גולדין, אני רוצה להגיד לו תודה רבה, באופן אישי.
תודה רבה לכולם. תודה רבה. קובי קסלי. הנושא שלי הוא אקטיביזם משפטי, ועל מנת להשיג את תשומת הלב שלכם אני אפתח בפתיחה. אתם יודעים את ההבדל בין טיפש למשוגע? יודעים את ההבדל בין טיפש למשוגע? טיפש חושב ששתיים ועוד שתיים הם חמש, משוגע יודע ששתיים ועוד שתיים הם ארבע, אבל מה? זה משקע אותו. רבותיי, השקר לא יכול להפוך לאמת אם נחזור עליו הרבה פעמים. אבל הוא יכול להפוך לפרקטיקה מקובלת עד כדי כך ששוב אין שואלים מה תוקפו של השקר. בהרצאה הקצרה הזאת אני אנסה להראות שהבדיחה היא בעצם עלינו. אנשים טובים כאן הולכים ומניפים שלטים, זועקים במלוא קולם או שותקים וקולם אינה נשמע. אתם יכולים לראות את השלטים המדממים בכל מקום, וכל השלטים האלה בסך הכל אומרים את המשפט האלמותי הנצחי שאין עליו ויכוח, ששתיים ועוד שתיים הם ארבע. מגנים אותנו באינסוף גינויים, אומרים שאנחנו עזועים. אנחנו עזועים. כי אנחנו יודעים ששתיים ועוד שתיים הם ארבע, וזה משגע אותנו. שאף אחד אחר לא יכול לראות ששתיים ועוד שתיים הם ארבע. אנחנו משוגעים כי אנחנו לא מוכנים לקבל את פרקטיקת השקר. בעולם שבו השקר הוא האדון, ואנחנו מורדים בו. אנחנו משוגעים ואנחנו המעטים, אבל אנחנו יודעים ששתיים ועוד שתיים הם ארבע. וכל מי שחושב אחרת הוא טיפש, או שהוא מתחזה לטיפש, או שהוא עיוור, או שהוא פשוט לא רוצה לראות. הנושא שלי הוא אקטיביזם משפטי. אז עברתי על קבצי החקיקה של מדינת ישראל, שנחשבת למדינה נאורה בסך הכל. החוק הראשון פאר מערכת החקיקה שלנו, נקרא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אני מקריא לכם את סעיף אחד לחוק. זכויות היסוד של האדם בישראל מושתתות על ההכרה בערך האדם, בקדושת חייו ובהיותו בן חורין. הכרה בערך האדם, קדושת חייו והיותו בן חורין. מישהו יכול להסביר לי מבין כל היצורים החיים למה בעל החיים הזה שנקרא אדם הוא היחיד שפגיעה בחייו זה לא רצח סתם, זה חילול הקודש. תתארו לעצמכם תרחיש אימה שבו על מדינה כלשהי השתלטו כנופיה של רוצחים. מה החוק הראשון שהם יחוקקו? שמותר לרצוח. ומה החוק השני שהם יחוקקו? שאסור לרצוח רוצחים. תסתכלו שוב על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. החוק השני הוא חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות. מה שמעניין בחוק הזה, שהוא מכיר בזכויות האדם בלבד, ומכיר בזכות הגישה לערכאות רק של בני אדם. החוק הזה מלמד אותנו שרק בעל החיים מסוג הומו סאפיאנס הוא בעל זכויות וחובות. ולסוס אין שום זכויות, אבל עוד נגיע אליו.
למעשה, כמעט אין חוק שלא מוזכר בו המונח אדם. והמחוקק בכלל לא טורח להגדיר מהו אדם. כל אחד מאיתנו כנראה יודע מהו אדם. אבל יש חוק אחד שלמחוקק הייתה בעיה. חוק צער בעלי חיים. המחוקק היה חייב להגדיר מה זה בעל חיים. מה זה בעל חיים? סעיף אחד לחוק צער בעלי חיים הוא סעיף ההגדרות, אומר שבעל חיים הוא בעל חוליות למעט אדם. רבותיי, לפני שהגעתי לכאן, פשטתי את חולצתי, הסתכלתי במראה, זה לא מראה שאתם רוצים לראות, וזיהיתי חוליות. כולנו בעלי חוליות, גם בעלי החיים בעלי חוליות. גם הסוס, הפרה, התרנגולת. אז מהו בדיוק הדבר שהופך את החיים שלי לקדושים ואת החיים שלו להפקר? בעלי חיים מוזכרים בקבצי החקיקה שלנו בדרך כלל כחפצים, רכוש. סעיף 22 לחוק ההוצאה לפועל מגדיר מהן מיטלטלין שלא ניתנים לעיכול. בין היתר, בעלי חיים שהחייב אינו יכול בלעדיהם לקיים את מקצועו. אי אפשר להקל. אי אפשר להקל את הפרות של הרפתן, או את הסוס של העגלון. המערכת שלנו היא מעוותת מיסודה. יש לנו בעיה להתמודד במערכת משפטית מעוותת, עם חוקים מעוותים, ואני חשבתי להציע שתי דרכים. אקטיביזם משפטי זה לפגוע בתעשיות הרשע במקומות הכי כואבים להם, בכיס. הדרך האחת זה תביעות צרכניות. בתי משפט לא יסתכלו עליך אם תגיד להם שהפרות סובלות. אבל הם יסתכלו עליך אם תגיד להם שתנובה הקטינה את האריזה של הקוטג' אבל לא שינתה את המחיר, וזאת הטעיה. יש לנו בעיה בתור טבעונים להגיש תביעות ייצוגיות, משום שאחת הדרכים לבסס תביעה טבעונית זה להוכיח את עילת התביעה האישית שלך. אנחנו לא לקוחות של תנובה. אנחנו לא מוטעים מהפרסומים שלהם. אנחנו נצטרך קרניסטים בשביל זה. הרעיון השני שלי הוא לעשות את השינוי המתבקש, את שינוי החקיקה. אנחנו חייבים להיות בכנסת. אנחנו יכולים... יש בחירות ביום שלישי, אנחנו לא נהיה שם. אבל אנחנו נהיה בבחירות של עוד שנה או עוד שנתיים. מה נציגים טבעונים? נציגים טבעונים, אבל לא אג'נדה טבעונית. בדיוק. אני קורא כאן, זה הזמן רבותיי, להיות אקטיביסטים, תתפקדו למפלגה הזאת. תביאו את החברים שלכם, תביאו את המשפחה, לא רק טבעונים, גם בסדר שיהיו שם צמחונים, וגם הירוקים. אנחנו יכולים לעשות שינויים. אני לא נאיבי לחשוב שאפשר יהיה לשנות הרבה מדי, אבל גם שינויים קטנים הם חשובים. כל מסע גדול מתחיל בצעד קטן. תודה רבה. תודה רבה לכל הכנסת.